השיעור הזה, הדיון הזה, הוא גם שיעור שאני הולך להעביר אותו בלימוד באנגליה, אז הוא, הטקסטים פה שתראו גם באנגלית, והכותרת של ההרצאה הזאת, כתבתי אותה כדי שזה יהיה כאילו מעניין, אתם יודעים, אנשים צריכים לבחור בין הרבה הרצאות, הרבנים לא מתאפרים, ואלוהים מבין את שפת הסימנים, כן? אבל באמת הרעיון של של ההרצאה הזאת, של המהלך הזה, זה האמפתיה של הפוסק. זה קשור גם לנושא הנוסף שהזכרתי באימייל להפצי, וזה מתח הלכתי ומתח הלכה. ובעצם זה מושגים שאי אפשר להפריד אותם אחד מהשני. אולי נחזור רגע למסך המלא לפני שאנחנו מתחילים את הטקסט. יש את המושג הזה שנהיה מאוד מאוד פופולרי בשנים האחרונות של מטה הלכה, כן? כאילו הם מושגים או גורמים שמחוץ למערכת ההלכתית שאמורים להשפיע על ההחלטה של הפוסק או של הפוסקת, כן? אז כאילו יש את ההלכה, יש את המסגרת המצומצמת של ההלכה, ויש לנו מטה הלכה. ומה שאני רוצה לטעון, במיוחד בהתבסס על ספרות השו"ת, וגם מהיכרות אישית שלי עם פוסקים, גם מהמשפחה שלי, כמו הסבא שלי רבי שאול פתיא ואחרים, וגם מהעבודה שלי עם קהילות, שבעצם אין דבר כזה מטה הלכה. אין, זה קו מאוד שרירותי שמנסים למתוח אותו בין הלכה גופה, או הלכה פרופר, כמו שאומרים, ומושגים חיצוניים. בעצם תפקיד של הפוסק או הפוסקת הוא לנתח כל גורם אפשרי, כמו שעושים בבית משפט, נסיבות מקלות, נסיבות מקשות, מה היה מצב של הקהילה או של היחיד בזמן השאלה, האם המושב בחיים, מה שאנחנו קוראים sit in life או sit in leben, המושב בחיים השתנה בין זמן ההלכה המקורית לזמן של היום, האם יש גורמים חדשים שאנחנו לא מבינים אותם, חומר מדעי וכו' וכו'. ולכן אני אומר שמאוד חשוב ללמוד את ספרות התשובות, השאלות והתשובות, ולא להתמקד כמו שעושים היום לצערנו בהלכה הפסוקה. כן? אפילו שולחן ערוך זה הלכה פסוקה, לא רואים את מה שקורה מאחורי הקלעים, את המהלך שמביא את הפוסק, לתת את פסק הדין, את הסיכום הסופי. וכשמסתכלים בספרות השו"ת, בדרך כלל אפשר לראות מה המניעים של הפוסק, ואיך הוא חושב על השאלה, מה הוא מנסה לעשות, מה המטרה וכו' וכו'. זה בעצם ההבדל בין דוח יבש שכתוב בשפה מקצועית, לבין האבחון של הבעיה שכולל גם את הרגשות ואת האמפתיה של הפוסק. אז הגעתי לדיון הזה בעצם דרך הרבה שאלות שעסקתי בהם כשהייתי בתפקיד של הרבנות, ועכשיו עדיין אני מתכתב עם הרבה אנשים, והרבה אנשים שואלים אותי שאלות בהלכה מכל העולם דרך הרבה דרך האינטרנט, גם ישיר, אבל אני רואה את המנעד של מהן הבעיות שאנשים מתמודדים איתם, ובעצם הרבה פעמים אני רואה שהרבנים שאחראים כאילו על מערכת הפסיקה, לא באמת יודעים מה קורה בשטח. יש אפילו מקרה קיצוני, לא מקרה קיצוני, זה מקרה בעצם אופייני, הייתי אומר. יש לי ידיד פה במרילנד, שהוא הרב של קהילת אש, כן? אש התורה. והוא ביקש להצטרף לוועד הרבנים של וושינגטון. והם אמרו לו, אנחנו מאוד מצטערים, אבל אתה לא יכול להצטרף. למה? בגלל שאתה קירוב רבי, כן? אתה רב של קירוב, אתה מכיר את האנשים יותר מדי. כלומר, הם פחדו שזה שהוא מכיר את האנשים ומכיר את הבעיות שלהם, הוא יהיה יותר מדי אמפתי ויותר מדי מתחשב בצרכים שלהם, וזה לא ייתכן. צריך שזה יהיה מאוד מאוד הגיוני ומסודר. וכשלא פעם ולא פעם עליים שעליתי עם אנשים את הטענה הזאת,
שבהלכה, בפסיקת הלכה, חייבים להתחשב ברגשות, קיבלתי תשובה במיוחד מעולם הישיבות הליטאי, שלמדתי בו תקופה ארוכה, קיבלתי את התשובה הזאת שההלכה לא מכירה רגש. אל תערבב רגש והלכה. זה מה שאלוהים רוצה, ככה, ככה צריך לעשות. אתן לכם מקרה קיצוני, עוד מקרה קיצוני. דיברתי עם מישהו, בחור צעיר, בן 16-17, שבן משפחה שלי גם, למד בישיבה חרדית, והוא אומר לי שעל פי ההלכה, אדם שלא שומר תורה ומצוות, מותר להרוג אותו. אז אני הייתי באלם שהוא בכלל יכול להגיד דבר כזה. אז אמרתי לו, ניסיתי להביא את זה לעולם המציאות, כן? אז אמרתי לו, אז אתה הולך ברחוב, כן? ברחוב שלנו, רחוב רשב"ם בירושלים, אתה רואה זוג צעיר, אבא, אמא, שני ילדים, הולכים לקראתך בדרך, טוב, בילדים אתה לא תיגע כי הם בתינוקות שנשבו, הם עוד לא יודעים, אבל, ואולי באישה לא תפגע כי אתה בן אדם עדין, אבל בשם ההלכה אתה תלך ותהרוג את האבא, אתה תרגיש נוח עם זה? אז התשובה שלו הייתה, זה לא, ודאי שאני לא ארגיש נוח, אבל זה לא, מה שאני מרגיש לא קובע. זה מה שההלכה אומרת. אמרתי לו, אז כשהוא אמר לי את זה, אמרתי, טוב, אני רוצה לראות על מה אתה מתבסס. חזר אל היום למחורת ואמר לי, האמת, טעיתי בהבנת ההלכה. שם ישמור, כן, ואתה, זה טעות מאוד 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 משמעותית, וצריך באמת לעשות חשבון נפש, איך אדם בכלל העלה על דעתו שיכולה להיות אפשרות כזאת, כן? אבל יש פה שני גורמים, קודם כל חוסר ההבנה של הטקסט, ודבר שני, הקביעה הזאת שהרגש בכלל לא קובע פה, וזה לא חלק מההלכה. אז אני רוצה עוד כמה מקורות, שהמקור הראשון במסכת סנהדרין, זה ברייתא שמוזכרת בגמרא. הגמרא אומרת ככה, שם מדובר על מי יכול להתמנות בתור דיין בסנהדרין. וזה בעצם המקור הכי ברור ובהיר, וזה לא מקור מאוחר, זה מקור מתקופת התנאים, שאומר בצורה שלא משתמעת לשתי פנים, אין מושיבין בסנהדרין זקן, ומי שאין לו בנים. רבי יהודה מוסיף אף אכזרי. כלומר, בעצם הם אומרים, אנחנו צריכים לעשות אבחון פסיכולוגי, לאדם שעומד להיבחר לסנהדרין, מכיוון שבידיו יש את הסמכות להטיל פסק דין מוות. כן? אז בוא נתחיל מהאמצע, כי זה כאילו הדבר שבקלות אפשר לראות אותו. כן? התנאי השני, מי שאין לו בנים. צריך למנות אדם שיש לו בנים, כי מי שאין לו בנים, חסרה לו מידה מסוימת של רחמנות. טוב, אנחנו יכולים להתווכח עם זה, להגיד שזה לא פייר, יכול להיות שאדם הוא כן רחמני למרות, שאין לו בנים, אבל הרעיון הזה שצריך איזשהו מדד לרחמנות הוא מאוד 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 חשוב. אבל גם מוסיפים את האלמנט הזה של זקן, כלומר אפילו אדם שיש לו בנים, אבל הבנים שלו עכשיו הם כבר גדולים, והוא לא צריך לטפל בהם יום יום, והוא לא צריך להרגיש את שרחמיו נחמרים על הילדים שלו, גם הוא פסול מלשמש בסנהדרין. ודרך אגב, זה מעניין איך משווים את זה לכל הצורה שבה אנחנו מדמיינים את הסנהדרין כשורה של 71 זקנים נשואי פנים עם זקן לבן שיורד על פי מידותיהם. לא, כנראה שאיזה גיל של פרישה שאדם עדיין צריך להיות במצב שהרגשות שלו אל הילדים שלו הם עדיין פעילים ועדיין אהבה והרחמנות קיימת. רבי יהודה מוסיף, רבי יהודה מרחיב את זה, הוא אומר אף אכזרי, כאילו כל אדם שיש מקום לדון ולומר שהוא נהג באכזריות, אסור למנות אותו לסנהדרין. זה, אני כבר לא זוכר איך תהליך הבחירה לשופטים מתבצע בארץ, כי בארצות הברית זה מאוד מאוד דרמטי, כל פעם ששופט עומד להתמנות לבית המשפט העליון, יש תהליך של שאלות, וזה דבר מרתק. הרבה פעמים מתמקדים על פוליטיקה, אבל יש את הנקודה הזאת שנקראת היסטוריה של פסיקה. אני רוצה לראות איך השופט הזה פסק, במקרים של שלום בית, במקרים של הפרדת ילדים מההורים. אם אני רואה שיש פה היסטוריה
של התעלמות מרגשות האנשים, אז רבי יהודה יגיד, אתה לא יכול להיות בסנהדרין שחורץ את גזר דין מוות. כי אתה עלול לפספס משהו, אתה עלול להיות מושפע על ידי הנטייה הטבעית שלך לנטות לאכזריות, כן? וזו טענה שקיימת גם היום בארצות הברית כלפי מדינות מסוימות שיש בהם גזר דין מוות, ואומרים זה פשוט ההיסטוריה של אותן מדינות, טקסס, כן? היד חמה על ההדק, הם אוהבים להסתובב עם רובים, אז קל להם להוציא להורג. בכלל בארצות הברית הרעיון של גזר דין מוות, אבל זה המקור הראשון שאני חושב שהוא ראוי לבחינה מהנקודה הזאת. לא, את צודקת בהחלט, לא התכוונתי, אולי כך הבנתי מהקריאה הראשונה, אני לא חושב שמי שמתבגר מפסיק לרחם על ידיו, אבל זה נכון מה שאת אומרת, שיש כאילו זה ניתוק מהעומס היומיומי, ויכול להיות שזה גם איזה מין מנטליות כזאת, פילוסופית של, נו, עברתי גם את זה, כאילו... כל הצרות שעברו עליי, נו, אני סבלתי את זה, אתם גם יכולים לסבול. יש בזה משהו. כן, אני חושב שזה... עוד משהו אחד. כן, בהחלט. הנקודה של אובייקטיביות. כן. שהרבה פעמים גם ביחסים חברתיים, הטענה הליברלית לאובייקטיביות, גם בבית משפט, אבל גם במקומות אחרים שמקבלים בהם החלטות, אז הטענה לגבי האיש או האישה המעורבת בשטח, היא טענה של חוסר אובייקטיביות. כן. בניגודי אינטרסים. וזה חוזר על עצמו בעיקר מול מי שהייתה, הגיע מלמטה, מה שנקרא. כן. ואז מה שזה משרת, זה בני אליטות. נכון. שגדלו במגדלי שן, בעצם מנתקים מן הציבור, כמו אותו זקן. נכון. כי הם לא חיים את החיי ציבור, ואת לעוד שציבור הזה, והם הנקיים יכולים כביכול לשפוט. זו טענה שהיא נוכחת גם בחיים הפוליטיים, הציבוריים, אנחנו מוצאות אותה, והרבה פעמים היא מופנית כלפי מיעוטים, כלפי נשים, מזרחיות כמובן, אבל גם כאילו מקבוצות אתניות אחרות שהן מוחלשות, כן. שהן מנוגדות אינטרסים, כיוון שהן מחוברות רגשית לנושא, ולכן אנשים שרחוקים, כנראה מכך יכולים להחליט ביתר זה. זו טענה שמסתירה בעצם החזקה של כוח. נכון. את צודקת. כן. את צודקת בהחלט. אני אוסיף לזה שאפשר להגיד שהאובייקטיביות הקיצונית בעצם משיגה את התוצאה הפוכה של ניטרול כל אלמנט שיכול להיות לטובת שיכול לעזור לאדם, כן? כלומר, זה ניטול רגישות מבחינה מסוימת. בארצות הברית, שוב, רואים את זה בשני מקומות מאוד בולטים. אחד זה מערכת החינוך, והשני זה מערכת המשפט. במערכת המשפט יש את המוסד של חבר המושבעים, כן? עכשיו, חבר המושבעים, הרעיון של חבר המושבעים היה שאדם יישפט על ידי עמיתיו, ולא על ידי בני עילית, כן? וזה תוצאה עוד מרד האצילים באנגליה, כן, שפשוטי העם היו נשפטים על ידי האצילים שלא התחשבו בהם, אז דאגו לחבר המושבעים, יפה מאוד. מה קורה שבארצות הברית התחילו לדאוג שאולי לחבר המושבעים תהיה דעה משוחדת לטובת אדם מסוים, כן, נטבע מסוים, ולכן מנסים לנקות כל שמץ של נגיעה. אני כמה מוזמנתי להיות חבר בחבר מושבעים, וכל פעם, כמו ששיערתי, סוננתי לקראת התהליך הסופי, כי רוצים אדם שאין לו שום דעה על כלום, כן? אז במקרה של תביעה, למשל, על ילדה שננשכה על ידי כלב, בבית של קרובים, אז כל אדם שיש לו כלב או שאין לו כלב, או ששונא כלבים, או שאוהב כלבים, או שיש לו צלקת, או שנפגע בבית של ידידים, היה בחוץ. אז המצב הוא מגוחך, כי בסופו של דבר, אולי אני נמצאת עם קבוצה של אנשים שאין להם שום מושג על שום דבר, וההימצאות שלהם שם לא עוזרת. במערכת החינוך, יש ספר שקראתי לפני כמה שנים, שנקרא The Language Police, משטרת הלשון, והוא מדבר על הצנזורה בארצות הברית של ספרים,
שנועדה להוציא כל סטיגמות וסטריאוטיפים על קבוצות מסוימות, כן? אז אסור למשל לתאר אדם מאמריקה הלטינית כבעל שפם, או אדם מסין כאדם חרוץ, וכשנדרים על הנשיא צריך להגיד he or he, כן? תמיד שנדרים על הנשיא ארצות הברית, אז באנגלית יהיה כתוב the president of he or she can, נכון? יפה מאוד, בשם השוויוניות, בשם האובייקטיביות, אבל מה שקורה, זה בעצם הניקוי המוחלט הזה, הסטריליות, מנתקת את הילדים שלומדים מהמציאות. אם היה כתוב, אם באמת היו רוצים להיות אובייקטיביים, הם צריכים לכתוב תמיד על הנשיא בלשון זכר, ולהגיד שעדיין לא נבחרה נשיאה לארצות הברית, כן? וראינו מה קרה בבחירות הקודמות, אנשים עוד לא מוכנים לרעיון הזה. זה שכתבו להם היא או הוא, זה לא עזר הרבה. אז בהחלט יש את הבעיה הזאת, ואנחנו צריכים, אבל מה שציינת קודם, מגדלי השן, זה בדיוק הנקודה שהרבנים יושבים במגדלי השן, והם לא יודעים מה קורה עם הציבור. או יותר נכון, הם יודעים מה קורה עם הציבור שאותו הם רוצים להכיר, כן? הציבור שלנו, אנשי שלומנו, כן? עכשיו, אני כבר כמה וכמה שנים עובד על משהו לנסות לקעקע את החומה הזאת, ולכן אני פועל בהלכה בכל מיני תחומים, כי אני יודע שאם אני אדבר על אקולוגיה, יגידו שאני, מה שנקרא באנגלית, tree hugger, מחבק עצים, ואם אני אדבר על זכויות נשים, אז אני אגידו שאני פמיניסט, ואם אני אדבר על זכויות, על ההטב, הקהילה הלהטבית, תגידו שכנראה יש לי מישהו במשפחה או שאני כזה, ולכן זה לא נקרא. ואם אני אדבר על שבת, אז יגידו שאני רפורמי. אז במקום זה אני הולך בצורה כזאת של פריסה מהשטח, להראות שבכל הלכה והלכה יש היסטוריה ויש שלבים ויש דעות ויש שוני, ואז אני לא מתמקד על נושא מסוים, אלא על כל המערכת ההלכתית, ועל להראות איך אנשים צריכים להיות משולבים בתוכה. עוד סיפור, לפני שאני אכנס למקורות, שלא כתוב פה, סיפר לי מישהו שמקורב לרב ראובן פיינשטיין, שאבא שלו, רב משה פיינשטיין, היה עכשיו פוסק הדור, הוא אחד מגדולי הפוסקים במיוחד של היהדות האמריקאית במאה ה-20, אבל היו לו הרבה מתנגדים, ביהדות החרדית באמריקה, ולגבי אחד הפסקים שלו שהיה קשור להפריה מלאכותית מזרע של תורם זר, כל כך כעסו עליו ששלחו לו משלחת אדמו"רים ורבנים לשכנע אותו שיחזור בו מהפסק שלו. ואחרי שהם דיברו איתו ומלכו, הבן הרב ראובן ראה שאבא שלו בוכה, והוא שאל אותו למה אתה בוכה, כי הוא חשב שאולי הוא נפגע מהגישה התוקפנית הזאת של הרבנים. הוא אמר לו, אני בוכה כי הרבנים האלה שבאו לדבר איתי, לנגד עיניהם דברי הפוסקים, אבל לנגד עיניי הדמעות של האישה. מי רואה את הדמעות של האישה? כן? זה מה שהוא אמר. וזה הנקודה שצריכה להנחות אותנו כשמגיעים לפסק הלכה, זה באמת לדעת במי מדובר, לשמוע את האנשים ולראות את המקרים, ולא להיקבל רק בטקסט היבש הטכני. אז בואו נחזור רגע על זה. אני אדלג על המקור השני, כי כבר דיברנו על הפעם שעברה, אבל אני רק רוצה, אולי רק את ההקדמה שלו, זה הרב יוסף מסס, באוצר המכתבים, כן? כותב ככה, בעי מר מיני, לחוות דעתי להמציא לו היתר בעניין זה ולהראותו להוריו, כן, זה לגבי איש שאשתו לא רצה ללכת עם כיסוי ראש. הוא אומר, אתה ביקשת שאני אמצא לך היתר, למה? להשקיט המיית לבבם הסוער ולשפוט שלום בין כל המשפחה. הוא מגדיר את המטרה שלו, המטרה שלי פה היא לא לקבוע מי חוטא או מי לא חוטא, אלא להביא שלום למשפחה. עכשיו, הוא אומר, נתתי על ליבי ללמד עליהן זכות, כן, המטרה שלי הייתה להגיד שמה שהם עושות הוא בסדר. למה? כי אי אפשר להעלות על לב להחזיר הדבר כמאז, כי הדבר הולך ומתפתח עם התפתחות הזמן בכל דבר. הוא מודע לזה שיש התפתחות טכנולוגית, יש מודרניות, ואי אפשר להחזיר את הגלגל אחורה. אבל הסיכום שלו אומר, הוא ניגש להלכה המקורית כדי לחפור עד השורש, ואומר, תהילה לאל, מצאנו הרבה פתחים למקום להיכנס בו בהיתר ולא באיסור. כלומר, בגלל שהוא ניגש למלאכה הזאת עם המטרה של
אני רוצה למצוא פתרון, הוא מצא פתרון. אז עכשיו אני אכם את, את הדיון הזה שאני התעסקתי בו, וזה איפור לנשים בשבת. הרבה אנשים, אחרי שכתבתי, כשהתחלתי לכתוב את זה, וזה מאמר שלקח לי באיזה 40-45 עמודים, כן? עריכות רבה, הנושא שהוא כאילו, להרבה אנשים הוא שולי, הוא טריוויאלי. אבל זה נושא שתמיד ישב כאילו, אומרים בזה פינה אפלה, והיה ברור לי שזה לא יכול להיות אסור. היה ברור לי גם שבאיזשהו מקום, זה ניסיון של שליטה על איך האישה נראית, שמוסווה בטענה של הלכות, הלכות שבת. וידעתי שהרבה נשים, כאילו מה שאני ידעתי, ומה שאני הכרתי זה שהרבה נשים, או שהן מתאפרות בשבת ומרגישות לא נוח עם זה, כאילו מרגישות שהן עברו איזה עבירה, או שהן לא מתאפרות בשבת ולא מרגישות נוח עם זה, כן? אני יודע מי אשתי שהיא מתאפרת בערב שבת, ומצליחה לשמור על האיפור פחות או יותר לתוך השבת, אבל כשיש גם יום טוב אחר כך זה בעיה, ואם זה שני ימים טובים זה עוד יותר בעיה, כן? אז הנה פסק הלכה מאדם, מהרב מרדכי אליהו, שהוא היה מאוד מאוד מקורב למשפחה שלי, ואדם רגיש לכל הדעות, אבל בפסק הזה הוא כותב, הוא כותב שזה אסור, והוא אומר ככה, אנחנו עדיין בצום בצד הזה, במאמר מרדכי, זה השאלות ותשובות שלו דלת נונה אלף, הוא אומר, חזל אומרים שיש מאור פנים מיוחד ביום השבת, ועל כן יש נשמה יתרה בשבת, ויש גם לאישה נשמה יתרה בשבת, ואמרה אישה חכמנית, אותה נשמה יתרה, אותו מאור פנים של השבת, היא מאירה את פניה של האישה ללא כחל וללא שרק. יפה מאוד, כן? אבל זה לא עובד בשביל כולם. וזה מין כאילו, אני קורא את זה, ועם כל הכבוד, אני אומר, משהו חסר פה. האישה החכמנית הזאת, האם היא מייצגת את כל הנשים? האם זאת אישה אמיתית, או אולי השכינה שמדברת? אני לא יודע. צריך לעשות סקר. אז זה מה שעשיתי. אני שולח כל יום הלכה יומית באנגלית, שמגיעה בערך לכמה, 1,000-1,500 איש, אז אמרתי, אני אשלח סקר. ביקשתי מנשים שיגידו לי, מה הן מרגישות לגבי ההלכה הזאת. כלומר, נשים ששומרות תורה ומצוות, מי שקורא את זה, רובן שומרות תורה ומצוות, איך הן מרגישות לגבי האיסור הזה של איפור בשבת? והנה מה שהם כתבו. אז זה סיכום של הרבה מאוד נשים ענו לי, הרבה מאוד, זאת אומרת, בערך 30-40 תשובות, אז אולי זה לא יעובר את הרף של מין הצמח, אבל זה סקר, אז ככה הם כתבו, שבת זה היום היחידי שאנחנו יכולות לבלות עם הבעלים שלנו, עם בני הזוג שלנו, כן? זה בא מאישה שבעלה הוא איש עסקים, בקהילה הסוגרית בברוקלין, הם נוסעים כל השבוע, הרבה מהם נוסעים לסין, וחוזרים רק לשבת, ממש ככה, הלוך וחזור. והיא כותבת, כמה מאיתנו לא נראות כל כך נאות עכשיו, כמו שהיינו כשהיינו צעירות, יש לנו בעיות של חוסר ביטחון עצמי, ובעיות עם הבעל, ואנחנו לא רוצות להיראות שלא במתוונו דווקא ביום, שאנחנו נמצאות עם הבעל. השנייה כותב, לא השנייה, נושא שני שואלה, הרבה מאיתנו לא מתאפרות יום יום יום, אבל כן כשאנחנו נמצאות עם הבעלים, וכמה מהבעלים שלנו העירו לגבי, העירו לנו לגבי המראה שלנו. עוד תגובה, לא להתאפר בשבת זה מאוד לא נוח, וכשאנחנו מוזמנים לבית של מישהו, או כשיש לנו אורחים, אני מאוד לחוצה, ואני שוכחת לשים איפור שיספיק לי גם ליום הבא. כן? מי שכתבה על הדודה שלה, אומרת, הדודה שלי לעולם לא עוזבת את הבית בשבת, בגלל שהיא מתביישת להיראות בחוץ ללא איפור. אם הילדים שלה רוצים לראות אותה, הם צריכים לבוא אליה, היא לא יוצאת לבית הכנסת, היא לא יוצאת לאירועים, והיא אפילו לא טורחת להתלבש בשבת, ומבלה את כל היום בפיג'מה. זה לא יום מיוחד בשבילה בכלל. עוד תשובה, מי שכתבה שהיא לא יכולה להיראות ללא איפור, יש לה בעיות עם האור, עיגולים סביב לעיניים, אנשים חושבים שהיא נראית לא בריאה, וכשהיא מתאפרת במשך השבוע היא נראית טוב, אז למה בשבת אני צריכה לראות לא טוב? וזה שתגובה נוספת שקיבלתי מכמה אנשים
כולל בת של רב חשוב בקהילה, היא כותבת, אני שמה הרבה איפור לפני שבת ומקווה שזה יישאר עד הבוקר, ובבוקר אני מוסיפה מה שמותר, והיא פרטה לי אבקה כזאת, צבא כזה וכו' וכו'. בחצי מהזמן השפתון לא נדבק, וביום השני של יום טוב, אני כבר הכל כאילו הלך לאיבוד, ובכלל זה לא נוח. עכשיו יש עוד ביקרון שאנשים ימציאו, שזה איפור לנצח, שהוא בעייתי לא רק בגלל, איפור לנצח זה בעצם 3-4 חודשים, הבעיה שלו מבחינה הלכתית, יש כאלה שטוענים שזה דומה לכתובת קעקע, כן? שזה לא באמת נכון, כי כתובת קעקע זה צריך להיות דווקא טקסט ולא צבע, אבל הבעיה יותר רצינית, שהאיפור הזה הוא מחדיר רעלנים מתחת לגוף, ויכול לגרום בעיות גם בעור וגם בעיניים. יש לי ידיד שהוא רופא עיניים בכיר, עבד ב-NIH, המוסד הלאומי לבריאות בארצות הברית, והוא אמר לי שהוא מכיר נשים שסבלו מבעיות העיניים, פגיעה בראייה, בגלל האיפור הזה. כן? אז עכשיו, אז היה לי עכשיו את ה... זה היה המניע שהניע אותי ללכת ולחפש את התשובה ההלכתית. עכשיו, עוד לא תרגמתי את זה לעברית, כתב לי זה רק באנגלית, אבל... זה גם מעניין אותי. רגע, רגע, תחזרי על השאלה הזאת, את אומרת שמשהו על הרב מסס? כן, שבכלל על שוטים, כמה אפשר להשתמש בהם כמו תקדים משפטי. כן. כמה אפשר להשתמש בהם על המציאות היום, כי אחת הטענות על הרב מסס, טוב, זה בסדר שהוא התיר אז ללכת ללא כיסוי ראש, אבל היום זה לא רלוונטי למציאות. אז מה, אז אנחנו חוזרים אחורה כאילו? לא, אז מעניין אותי לשמוע את הסקירה, כי מעניין אותי גם דווקא איך הולך קו המחשבה שבעצם מאפשר גם לשוט להיות עצמאי בפני עצמו בדורות אחרים, ולאו דווקא ספציפית היום. אוקיי, שאלה מאוד טובה. אני אתן לכם את הסקירה גם על הנושא של האיפור, וגם על איך אפשר לדבר על להשתמש בשוט של תקופה מסוימת וכו' וכו'. עכשיו, הנקודה היא, טוב, אני לא מעלה את הקובץ הזה של איפור עכשיו, אני אגיד לכם בקצרה. אבל קודם כל אני אגיד לכם מה, קודם כל נגיד מה היה המהלך שעבדתי עליו כשהגעתי לנושא הזה של איפור בשבת. כל הנושא הזה, רגע, אני אמציא את הספר. בעצם כל הנושא של איפור בשבת מופיע במשנה אחת במסכת שבת. זה במשנה... בפרק פרק זין פרק אחת שנייה נמצא את זה כתוב ש הנה בפרק י' במסכת שבת כתוב הנוטל ציפורניו זו בזו ואו בשיניו וכן שערו וכן שפמו וכן זקנו רגע אני כן share it רק רגע אני מגיע למשנה הזאת זה מסכת שבת פרק י' א' פרק י' משנה ו' אוקיי שנייה פרק י' משנה ו' אוקיי כתוב ככה הנוטל ציפורניו זו בזו או בשיניו וכן שערו וכן שפמו וכן זקנו וכן הגודלת וכן הכוחלת וכן הפוקסת ריבי אליעזר מחייב, חכמים אוסרים, משום שבות, התולש מעציץ נקוב חייב, ושנו נקוב פטור, וריבי שמעון פותר בזה ובזה. עכשיו, מה שקורה זה, שיש לנו פה שלוש מילים, שאנחנו לא מכירים, כן? גודלת, כוחלת, פוקסת. גודלת, אנחנו כן מכירים מהתנך, כי יש את המושג של גדילים, תעשה לך על כנפות כסותך שתחסה בה, ואני חושב שזה משהו שקשור לשזירה. אבל כוחלת ופוקסת לא ידוע לנו, כן? המילה כחול לא מופיעה בתנך, זה לא מילה תנכית, וגם לא השורש פקס, כן? למרות שהוא שורש שקיים היום בעברית, אבל שומעים להתפקס לזה, להתמקד, זה לא מה שהם התכוונו. אז יש לנו פה מקרה קלאסי של מה שעושים בבחינות הבגרות, נכון? באנסינים בעברית, לקרוא מסביב למילה, נכון? בבחינה, או בבחינה הפסיכומטרית. מה קורה כשיש לי מילה שאני לא מכיר אותה ואני צריך לקרוא מסביבה?
איך אני יודע מה פירוש המילה? נגיד שאין לי מילון, ואני מכיר רק את המילים, רק המילים שאני מכיר. מה הנושא של המשנה? זה מה שאני צריך לשאול. ואז אני אבין שזה קשור לזה. עכשיו, מי שלא הבין את המילה הזאת, והיו כאלה שגם בגמרא וגם בשלבים יותר מאוחרים, הבינו את המשנה כמדברת על טיפוח אישי, כן? אז נוטל ציפורניו, שערו, שפמו, זקנו, גודל את זה קשור לשערות, כוחלת פה כסת, יפה מאוד. אבל אם ככה, אם זה באמת קשור למה שנקרא באנגלית grooming, טיפוח אישי, טיפוח היופי, איך זה קשור להתולש מעציץ נקוב? חייב. ושאינו נקוב פטור, וזה הסיבה שזה חייב, כי עציץ נקוב הוא כאילו מחובר לאדמה, ועציץ שאינו נקוב לא מחובר לאדמה. כן? אז מהו בעצם הנושא של המשנה? אני שואל אתכן, מה הייתם יכולים לתת נושא כותרת? כן, אסנת? תלישה, אני רואה, את לא צריך אפילו להגיד, את דברת שפת הסימנים, כן? אולי תלישה. תלישה. נכון? פינצטה. כן, זה מדובר פה על תלישה, בואו נראה. בואו נבדוק אחד אחד, הנוטל ציפורניו, תלישה. שערו, שפמו, זקנו, תלישה. גודלת זה שזירת שערות, שיכול להיות תלישה כשעושים צמות, נתלשת שערה. כוחלת ופוקסת, אנחנו עוד לא יודעים מה זה. ואז התולש מעציץ נקוב חייב ושון נקוב פטור, כן? אם ככה, נשאר לי לברר, אם באמת הנושא הוא תלישה, אם הנושא הוא תלישה, אז אני צריך לחפש, האם באמת המילים האלה של כחל ופקס, השורשים האלה, קשורים לתלישה. אז זה מה שעשיתי, את המילה פקס כבר הכרתי ממקום אחר, ואני יודע שהיא מופיעה במשנה, היא מופיעה, בכל מקרה, אם לא הייתי יודע, הייתי מחפש והייתי מוצא את זה, אז חיפשתי במשנה את השורש פקס, ונראה לכם מה מוצאים כשמחפשים את השורש הזה, אני מחפש את זה בתור שורש, וזה מה שאנחנו נמצא, כן? זה במסכת מעשרות, איזהו גורנן למעשרות, הקישועים והדלועים, מי שיפקסו, ואם אינו מפקס, מי שיעמיד ערימה. אבטיח, מילים יפות פה, אוקיי? אז מה פירוש המילה פיקוס לגבי הירקות האלה? המפרשים מסבירים שמדובר ב... יש לקישועים והדלועים של פעם, לא של היום. היום הכל מהונדס גנטית והכל חלק ויפה, אבל אם אתם זוכרים את הירקות של פעם, היה להם מין פלומה כזאת דקה, כן? אולי אתן מכירות את המלפפון הבלדי, תערוזי קוראים לו, שכזה בהיר יותר, יש עליו ממש כאילו שערות. אז המפרשים אומרים, והרמב״ם אומר את זה, שפיקוס זה שפשוף השערות האלה, השערת השערות שנמצאות על הירקות, כן? אז אם כן, זה מחזיר אותנו למשנה הקודמת, במסכת שבת, ואומר שאם כן, הפוקסת, וזה גם מופיע דרך אגב בתלמוד ירושלמי, כשעשיתי את החיפוש, כן? ראיתי שאחד המפרשים בגמרא מסביר שפיקוס זה עברת, כמו עברת תער על הפנים או על חלקים בגוף, אז זה קשור גם להסרת שיער. אז אם כן, יש לי בעיה. כולם מבינים שכוחלת קשור למילה כחל, כן? ללא כחל וללא סרק, שזה בא בעצם, זה מילה שגם קיימת בערבית, אלכוהל. זה מילה שנקרא בערבית אלכוהל ואלכוהל, K-O-H-L, זה מופיע בכל השפות. וזה ברור שזה קשור לצבע של העיניים, כן? לא ממקורות משנאיים, אבל ממקורות חיצוניים. אנחנו יודעים שזה היה הפירוש. אם כן, הבעיה עכשיו הופכת להיות מבעיה הלכתית לבעיה של עריכה, כן? מה ההיגיון של עורך המשנה לדבר על נוטל ציפורניו, שערו, שפמו, זקנו, גודלת, פוקסת, עציץ נקוב, שכולם שייכים לתלישת שערות או צמחים, ולתקוע באמצע את המילה כוחלת? וזה היה, פה הלכתי גם בדרכו של הרב משה, שהוא אומר, עשיתי חיפוש על גבי חיפוש עד שמצאתי פתרון. אז התחלתי לבדוק במקורות מדעיים מה טיבו של אותו כחל. מתברר שהכחל הוא גם חומר שיכול לגרום לפעמים לעיוורון, מכיוון שהוא מכיל כספית.
אחת התכונות של כספית זה גם שהיא משאירה שערות, כן? הרעלת, אם לאדם לא עלינו סובבים להרעלת כספית, אז השערות נושרות. ומהצלבה של מקורות, סיפור ארוך שהלכתי לב, אבל מהצלבה של המקורות ראיתי שמדובר בעצם לכחול את שתי העיניים במכחול אחד, הכוונה הייתה להעביר את הכוחל בין העיניים ולהסיר את השערות שבאמצע, כן? ואו, וזה בדיוק הפוך ממה שאנשים חושבים שזה הכוונה לצבוע. מכאן הלכתי לבדוק את הטענה השנייה שאנשים אומרים שהשפתון או העיפרון וזה, זה צובע או כותב, וכל הפוסקים ללא יוצא מן הכלל אומרים, אין צביעה בגוף האדם. אלא מה? מי הוא האדם? הגבר, אבל אישה כן. זאת אומרת, אומרים, אין צביעה באדם, אבל אישה להתאפר זה לא מתאים. אז בתכלס, מבחינה הלכתית של בדיקת המקורות, כל המבנה ההלכתי מבוסס על הבנה לא נכונה במשנה, ולכן, לדעתי, והפסק כתוב, אין שום בעיה להתאפר בשבת ולהשתמש בכל מה שרוצים. כמובן, אם מישהי לא רוצה לעשות את זה, זה לא דבר מחייב. כל הפסקים שאני כותב הם לא בצורה של חייבים לעשות ככה, אלא אפשר לעשות ככה. עכשיו, וזה מחזיר אותי לשאלה של אביבית, נכון? שאלנו את זה, לגבי הפסק של הרב מסס. איך מסתמכים על הפסקים שנכתבו בעבר? אז הקטע הוא שאנחנו לא תולשים את מה שהרב משש כתב מההקשר שלו. אני לא הולך ואומר, המסקנה שלו הייתה שלא צריך לחסות את הראש. אלא, אני מסתכל על המהלך שלו, הוא מסתכל במקורות. ובעצם, אני לא מסכים עם כל הניתוח שלו, אבל יש הוכחות אפילו יותר חזקות ממה שהוא הביא להראות, שאין דבר כזה איסור מן התורה לחסות או לגלות את ראש האישה. התורה אף פעם לא התעסקה אפילו בשטויות האלה, כן? בתורה הפועל היחידי שמופיע הוא פרה את ראש הרישה ורק לגבי סוטה, ובכל המקורות המשנאיים הראשונים מוזכרת רק המילה פריעה, זה סיפור ארוך. אבל העניין הוא שיש פה מין גישה סלקטיבית, כשאנשים אומרים אל תשתמשו במה שהרב משש כתב, בעצם אומרים אני רוצה להשתמש במה שאחרים כתבו, הרי גם הם כתבו שוטים. הרבה שוטים נכתבו, למה אדם בוחר שוט פלוני ולא שוט אלמוני? אז הרעיון הוא, באמת אי אפשר להכריח בן אדם, למשל, כמו שעושה הממשלה הצרפתית היום, לבוא ולהכריח נשים מוסלמיות להסיר את הרעלה, כן? זה לא גישה נכונה, אי אפשר להכריח אותם. מצד שני, צריך לחשוב על זה, האם הנשים האלה שמחוסות ברעלה, או נשות השלים של מאה שערים, כן? האם באמת כולם פועלות מתוך רצון חופשי, במיוחד הילדים ובני הנוער שם, כן? או שיש פה תוצאה של מין שטיפת מוח חברתית. אז אסור להיכנס להם לחיים בצורה כזאת, של אנחנו נגיד לכם מה לעשות, אבל יש לנו מחויבות שהאינפורמציה תהיה נגישה, שאפשר יהיה לקרוא אותה באיזושהי צורה. ולכן אני אומר, חשוב לקרוא את ספרות השו"ת, להבין את המושב בחיים, להבין על מה האדם דיבר. ובאמת, את צודקת שעל כל תשובה אפשר להראות פנים לכאן ופנים לכאן. אז אני אסכם בזה, שאת שואלת איך אפשר להכיל את התשובה שנכתבה על ידי הרב משש בשנות ה-50 על ימינו. קודם כל, יש תשובות אחרות, שנכתבו במאה ה-14 וה-15. כלומר, יש פה היסטוריה של פסיקה, אבל אני חושב שהתשובה היא כזאת, אנחנו צריכים להסתכל על החברה הישראלית, ועל החברה היהודית, ולשאול את עצמנו, האם יש לנו או אין לנו בעיה, כן? ואם קוראים את הספרות שעוסקת בתחום הזה, יש, חוץ מהספרים שהוציאו, שקולך הוציאו שהם ספרים מדהימים, יש עוד ספרים שנכתבו על כיסוי ראש, שמראים את הבעיה, בעיה מאוד מאוד חריפה, שהדבקת תוויות, לפי איך שאישה מכסה את הראש, אם יש לה ברט, או שיש לה מטפחת, או שיש לה של, או שיש לה פאה, וכו' וכו'. רגע, אני עוזר לטקסט. אשתי למשל, מכסה את הראש, מאז שהתחתנו, היא תמיד כיסתה את הראש שלה בברט, כן? אבל, דווקא כשהיא רוצה לא להתבלט, היא שמה פאה, כן?
אז מה שקרה לי, מה שקרה עם אשתי ב, ב, כשהיינו בארץ, בין, בין התקופה של קולומביה לארצות הברית, אז הציעו לה משרה בבית ספר של תנועת שס, ואשתי הלכה לרעיון כמורה, והשאלה הראשונה שהמנהלת שאלה אותה היא, למה את מוציאה שערות מהכובע? כן? היא לא שאלה אותה בכלל, לא על רזומה, לא על, על המלצות, מעשית, איפה למדת, במכללה, כלום. למה את מוציאה שערות מקדימה? כן? אז אשתי לא נשארה חייבת, והיא ענתה לה בחזרה, היא אמרה, רגע, זה בית ספר של תנועת שס, נכון? היא אומרת, כן, היא אומרת, ואת חובשת פאה, והרב עובדיה פסק שלנשים אסור לחבוש פאה. אז המנהלת אמרה, טוב, טוב, בואי נדבר על ההיסטוריה שלך, איפה למדת, מעשית וכו' וכו'. אז, אז, אז כאן אני חושב שזאת הבעיה, יש, ואני חושב שזה בעיה מאוד רצינית של תיוג והדרה של, של נשים, ושבעצם לא שואלים את הנשים מה, מה הן רוצות, אלא קובעים להן מה לעשות. זה, זה הנקודה. אבל אני רוצה להראות לכם, כמו שאמרתי קודם, שאני לא מתעסק רק בנושא אחד, אלא זה דבר שהוא גלובלי, וזה הנושא של... של חרשות מול עיוורון, כן? ואיך מתייחסים לאנשים שסובלים מזה. מישהי מכן מכירה באופן אישי ידידים עיוורים או חרשים? לא. כן. כן? אוקיי. כן. אוקיי. אני הכרתי מאז בית ספר היסודי, היו לידידים חרשים, הכרתי גם עיוורים, אבל הדבר מאוד התחדד כשבאתי לפה, בגלל שבמרילנד, נמצאת האוניברסיטה היחידה בארצות הברית שנקראת גלדט, אוניברסיטה לחרשים. כלומר, הצוות, המרצים, רובם חרשים, כל השיעורים מתנהלים בשפת הסימנים, ואנשים גם לומדים בשפת הסימנים, אבל גם רוכשים מקצוע. ופה פגשתי המון המון אנשים חרשים, בעלי מקצוע, אקדמיים, מאוד משכילים, כמה מהם זוגות שנשואים, ששני הצדדים חרשים, ובקיצור, את כל המנעד, וזכיתי לזה שיש אישה שהיא עורכת דין, וגם מתרגמת את שפת הסימנים, שנמשכה לבית הכנסת שלי, והתפעלה שמה, והייתה מתנדבת לתרגם את הדרשות שלי לשפת הסימנים, אז לאט לאט נבנתה לנו מין קהילה כזאת של חרשים, וגם עשינו שבתון מיוחד, לחרשים, שהם ניהלו את התפילות בשפת הסימנים, וזה היה מאוד מרגש. ואז קיבלתי אימייל מאחד התלמידים, מאחד האנשים המשתתפים, שהיה מגיע לבית הכנסת, שהוא מהקהילה הפרסית בלוס אנג'לס, שומר תורה ומצוות, אבל הקהילה הפרסית בלוס אנג'לס ככה היא גמישה בדברים מסוימים, והוא כתב לי אימייל שהוא השתתף בשבתון לחרשים עיוורים, ובשבתון הזה, או שבתון הזה נועל על ידי קבוצה חרדית מודרנית, וכשמדברים על שבתון של התקשורת עם חרשים עיוורים היא לא קלה, בעצם יש שני מתורגמנים על כל בן אדם, מישהו מדבר, ואז אדם שומע מתרגם לשפת הסימנים, ואז אדם החרש מתרגם את שפת הסימנים על ידי מישוש, על ידי מגע בידיים של החרש עיוור. כן? כי הם גילו לאדם חרש יש אפשרות לתרגם בצורה יותר ברורה את הטקסט. ועכשיו, מה קרה? הוא גילה, הוא שם לב במהלך השבתון שהוא לא קיבל עלייה לתורה. כשהגיעו לעליות, לא נתנו לו את העליות, לא נתנו להם עליות, את העליות הראשונות, ובכלל לא נתנו לחרשים עיוורים שום עלייה, והוא ניסה לדחוף את הרבנים, בסוף הם נתנו להם את העלייה הרביעית, לא את העלייה השלישית, והוא כתב לי כך, והוא שאל אותי למה זה, הוא הבין שהם מנעו ממנו, הדירו אותו בעצם מהעלייה, והוא רצה לדעת מה קורה. עכשיו, הייתה לי תחושה אינטואיטיבית כשהשאלה הזאת נשאלה, וחקרתי, ובאמת מצאתי שצדקתי בקטע הזה,
וזה היה, זה היה, זו הייתה הנחת העבודה שלי. יש הרבה רבנים עיוורים, אבל לא הרבה רבנים חרשים. לפחות בהיסטוריה, לא היו הרבה רבנים חרשים. כאילו, מה שהניע אותי להסתכל בזה, זה שידעתי שעל פי הלכה, אדם עיוור לא יכול לקבל עלייה לתורה, כיוון שהוא צריך לקרוא מהכתב ולא בעל פה, ואדם חרש לא יכול לקבל עלייה לתורה מסיבה אחרת, וזה שהחכמים סברו שאנשים חכמים, אנשים חרשים הם שוטים. אתם יודעים שתמיד מסיים אותם בקטגוריה של חרש, שוטה וקטן. המילה האנגלית המקורית לאילם או לאילם חרש זה דם, שזה טיפש. והסימן המקורי גם כן כבר הוחלף. אנשים פשוט חשבו שהם, יש להם בעיה, בעיית למידה או חוסר אינטליגנציה. אז אם כן, ידעתי שבעצם נקודת המוצא הייתה זהה. מסיבות שונות, אבל אסור לעיוור לקרוא בתורה, ואסור לחרש לקבל עלייה. אבל ידעתי גם שבמשך השנים, ההגבלות על העיוורים שוחררו. הרבנים מצאו כל מיני דרכי יותר. אז עניין אותי לדעת למה מצאו דרכים להתיר לעיוורים ולא לחרשים. אז הנה המקורות לגבי עיוורים. כתוב במשנה, סומה אינו קורא בתורה. בערך 1300 שנה אחרי זה, רבי יוסף קארו, בית יוסף, כותב, היינו לומר, דאינו קורא על פה. אבל אוקומי אינש אחרינה, שפותח ורואה והסומה מברך ועומד בצידו, שפיר דמי. הוא אומר, הכוונה שהסומה לא יכול לקרוא בעצמו בתורה, לקרוא בעל פה כשהוא עולה לתורה, כמו שהיה מנהגם בזמן המשנה, אבל אם יש חזן והסומה עולה ומברך בתורה, זה בסדר. כן? אוקיי. שוט בנימין זאב, מהתקופה בערך של הרבי יוסף קארו, הוא מהאזור של יוון או סלוניקה, כותב, זה הסומה, דאינו יכול לקרות כי אם על פה לא יקרא בספר תורה. יש לומר, היינו דווקא על המוציא אחרים מדי חובתן, כגון החזן והמקרה. כלומר, אותו רעיון של, של הבית יוסף, אולי הוא מתיר לו לקרוא, אבל הוא לא יכול לקרוא כחזן לכולם. הרב ולדינברג בציץ אליעזר כותב, הוא מצטט מקרה שהוא בעצם מביא אותו מספר של רבי יצחק למפרונטי, החכם הסומה רבי בנימין אשכנזי מפראג, שבין שתי שנים היה סומה, כנראה בגלל איזה מחלה, בכל קהילות אשכנז ובכל קהילות איטליה קראו אותו לספר תורה. כן? עכשיו, אז אנחנו רואים את, את המהלך הזה, ש... מהדרה של עיוורים הם לא יכולים לקרוא בתורה, הרבנים בעצם מוצאים את הפתרון הזה, את הפתרון ההלכתי, לאפשר להם לקרוא בתורה, כיוון שהם לא בעצם קוראים, הם רק מברכים, כן? אבל הפתרון הזה הוא לא, בעצם, יש בו בעיה רצינית מאוד מבחינה הלכתית, כיוון שיש כלל הלכתי, שכדי שאתה תוכל למנות שליח, אתה תוכל בעצמך לבצע את הדבר, כן? אדם שאין בו דעת לא יכול לבצע, לא יכול למנות מישהו כשליח, כן? זה, הכלל הזה ידוע בהלכה ככל הראוי לבילה, בילה מעכבת בו. אין בילה מעכבת בו. כלומר, צריך לערבב את הסולת עם השמן. ואם לא ערבבו, הכל בסדר. אבל זה בתנאי שהיה אפשר לערבב אותם, כלומר מבחינת הכמויות, אבל אם הכמות של הסולת לקורבן הייתה כל כך גדולה, שגם אם היית שם את השמן, לא היית מצליח לערבב, ואז הקרבת, אז הבילה מעכבת. כלומר, צריך שיהיה פוטנציאל. אז אם לעיוור אין פוטנציאל לקרוא בתורה, איך הוא יכול לקרוא על ידי שליח? זה בעיה. והנה הרב עובדיה יוסף כותב ביביע עומר, חלק זין, אורח חיים מותחת, הוא לוקח את זה כבר למקום חדש. עד עכשיו דיברנו על זה שהעיוור קורא, עולה לתורה ומישהו אחר קורא. הוא אומר, אף על פי שהלכה רווחת שאסור לקרוא בתורה אפילו תיבה אחת בעל פה שלא מתוך הכתב. כן, ידוע שאסור לקרוא בעל פה אלא מן הכתב. מכל מקום עינינו הרואות, כי מעשים בכל יום, שהזקנים שאינם יכולים לקרוא בתורה אפילו תיבה אחת מתוך הספר אלא על ידי בתי עיניים, עולים לספר תורה ומברכים ואין פה צפה ומצפצף. עכשיו, כבר האדם הזה שהוא עיוור בעצמו, הוא קורא בתורה.
אמנם הוא יכול לקרוא, אבל הוא קורא על ידי משקפיים. המשקפיים הם כלי חיצוני. האדם הזה הוא מוגדר כעיוור בעיני החוק, מבחינת החוק, כן, legally blind. אם האדם הזה היה חי לפני 200, 300 או 400 שנה, לא היו נותנים לו לקרוא בתורה, ועכשיו אתה נותן לו לקרוא בתורה. ומה ההוכחה של הרב עובדיה בעצם? מה ההוכחה ההלכתית שלו? שאף אחד לא פותח פה, שאף אחד לא מבקר את זה. בדיוק, אין פוצה פה ומצפצף. איזה מין הוכחה זאת? איפה זה כתוב? איפה זה כתוב בתורה, במשנה, בגמרא, בבית יוסף? איפה? לא, אין פוצה פה ומצפצף. אני סומך על אנשים, הם יודעים מה שהם עושים. וגם הוא מצטט פה, הוא מצטט, קיצרתי, אבל הוא מצטט את שבות יעקב של רבי יעקב רייסר מפולין, מהמאה ה-18, גם בדין חליצה. עכשיו זה יותר חמור. הגמרא דורשת שהדיינים שיושבים בפסק דין של חליצה שמתיר לאישה שבעלה נפטר להתחתן עם מישהו אחר כי אחיה לא רוצה להיבם אותה, וזה בעצם היה הדבר המקובל שעושים חליצה ולא ייבום. הגמרא דורשת שהדיינים יוכלו לראות, כיוון שכתוב לעיני הזקנים, אז הם חייבים להיות מסוגלים לראות. עינינו הרואות, כי רוב בעלי הוראה הם חכמים וזקנים ממש. מי בדרך כלל מגיע להיות דיין שיושב בפסק דין של חליצה? אדם מאוד מבוגר, ורואים על ידי בתי עיניים, וכולם משתמשים במשקפיים, ולא שמענו מעולם פוצה פה ומצפצף. וגם פה לא ראינו שמישהו יתנגד לכך. איי, אבל כמו שאומרים בישיבות, איי, אבל הגמרא אומרת שצריך שיראו, זה לא נקרא ראייה, אם ראייה על ידי כלי נקראת ראייה או לא נקראת ראייה, לא, זה בסדר, אף אחד לא מתנגד. כן? אז בואו נעבור ונראה מה מדברים לגבי חרש. אז הנה, גם יביע אומר, זקן תלמיד, ואני אחזור לעיוור עוד מעט, זקן תלמיד חכם שהוא קשה לשמוע, ומישהו אחר מחזיק לו קנה השמע כדי להמשיך הכל לאוזניו. כן, זה ציטוט של פסק יותר מוקדם, כשמדברים פה על קנה השמע, מדברים מילולית על החצוצרה הזאת שאתם רואים בציורים של פעם, כן? והוא יכול לשמוע על ידי החצוצרה, רשאי להיות דיין. למדנו ששמיעה על ידי כלי, חשיבה שפיר שמיעה לדונו כפיקח בכל דבריו. כלומר, אם הוא יכול לשמוע על ידי כלי זה טוב. למה? כי הוא זקן תלמיד חכם, הוא פשוט עכשיו כבד שמיעה בגיל מתקדם. אז לרגע אנחנו אומרים, וואו, יפה, יש פה גמישות, מכבדים את החירש. לא, הנה בילקוט יוסף, שזה מיצוי הדברים של הרב עובדיה יוסף, חירש שאינו שומע ואינו מדבר, אין לצרפו לעשרה כדי לקרוא בתורה בברכות. שספק ברכות להקל. אנחנו לא יודעים אם הוא יודע לברך, ואנחנו לא רוצים שיגיד שם שמיים לבטלה, ואפילו אם הוא לומד בבית ספר מיוחד לחרשים אילמים המקנים דעת לתלמידיהם. אפילו האדם הזה לומד בבית ספר מיוחד, כלומר, קודם כל הרב עובדיה, שימו לב שהוא, או הרב דוד יוסף בנו, שכתב את זה, מבין את ההלכה, מבין את המציאות, כאילו מבין את המציאות של חרשים, שהבתי הספר מקנים להם דעת. אתם שים לב? מקנים להם דעת, כלומר, טכנית אין להם דעת, אבל הקננו להם דעת. כן, זה כדי לא להתנגד להגדרה של הגמרא של חרש שוטה וקטן, כן? הרי אם הוא חרש או שוטה, האם נגיד שחכמים לא הבינו את המציאות? ומה שאנחנו כן צריכים להגיד, שחכמים, לא רק חכמים, אנשים עד לפני כמאה שנה, לא הבינו את המציאות, לא ידעו מה מתרחש במוחם של החרשים, כי לא היה להם דרך לתקשר. הדרך של חרש לתקשר, היא על ידי כתיבה, אבל הוא צריך לשמוע, הוא צריך שיהיה לו איזה קלט אודיטורי, כדי שהוא יוכל לכתוב. ואני חושב שהצטרף לזה גם הבעיה, שאנשים בדרך כלל חושבים, שהעיוורון הוא מום הרבה יותר קשה מחרשות, וזה לא נכון. כי רוב הקלט שלנו מגיע משמיעה ולא מראייה. 90% מהקלט שלנו של מידע, מגיע משמיעה. הנה, אנחנו יושבים עכשיו, אנחנו שומעים כל מה שקורה מסביבנו. וגם בשינה אנחנו שומעים, אבל אנחנו לא רואים. אז כאילו היה פה עוד אלמנט, מס ערך מוסף. אנשים מסתכלים על החרש ואומרים, בסך הכל אתה לא שומע. איך אתה לא מסתדר? אתה יכול לראות את הכל.
ועל העיוור מסתכלים ואומרים, וואו, האדם הזה הצליח ללמוד למרות שהוא עיוור. כן, אז זה מגדיל עוד יותר את הפער ביניהם. הסיבה שלא לא התאפשר לחרשים ליצור שפת סימנים מושלמת בעבר, זה שלא היו מספיק אנשים במקום אחד. אדם אחד או שלושה, ארבעה אנשים אפילו לא יכולים ליצור שפה. עם התקשורת של היום, אנשים נמצאים קרובים אחד לשני ונייעות, אז הצליחו ליצור שפה, ודרך אגב, כבר בגמרא מדובר על סימנים, על דיבור על ידי סימנים, אבל זה נקרא רמיזה וקריצה, וסתם פרט מעניין, שפת הסימנים האמריקאית הומצאה, התחילה על ידי יהודי ממוצא ספרדי, מגלות ספרד, ממשפחת סיישס, שהיגר לפה במאה ה-18 או משהו כזה. אז עכשיו, מה המסקנה שלי הייתה מכל זה? מנתח את ההלכה, שהייתה פה אמפתיה של הפוסקים לגבי העברים, אבל לא הייתה אמפתיה, לא הייתה הזדהות עם החרשים. ולמה זה? כי היו הרבה תלמידי חכמים עברים. עברים מגיל צעיר, בגלל מחלות, בגלל, עד היום, רבע מהעולם סובל מעיוורון, שהיה ניתן לתיקון בגלל מחלות ילדות ובגלל זיהומים ודברים אחרים, כן? הרבה, כל אחד מאיתנו מכיר אנשים מאוד מאוד מוכשרים שהיו עברים. אנחנו מכירים זמרים כמו חוסף אליסיאנו וסטיבי וונדר וריי צ'ארלס, ואולי גם אנדריה בוצ'לי, אבל גם משכילים מלומדים, טאה חוסיין, אחד המשכילים הגדולים יותר בעולם המוסלמי, היה עיוור, ובין חכמי הגמרא יש את הרב ששת, ועוד אחרים שהיו עיוורים. אז תלמיד חכם שכותב הלכה ואומר, האם ניתנו לעיוור עלייה לתורה או לא, זה לא רק שהוא דואג לעיוור, אלא הוא גם חושב על עצמו בעצם, גם אני יכול להיות שם, גם אני יכול להיות עיוור, בוא נמצא פתרון. אבל כשהוא רואה את הבן אדם אחר, שהוא לא מזדהה איתו, הבן אדם הזה נמצא בעולם אחר לגמרי, גם בגלל הקשר התקשורתי, איך החרש יכול לתקשר עם הרב. ובאמת הבחור הזה אישר לי שיש אולי ארבעה רבנים בכל העולם, ארבעה רבנים חרדים חרשים, ולא הרבה לא חרדים. אז הסוף של הסיפור הזה היה שאני כתבתי את פסק ההלכה ואמרתי שחרש וחרש עיוור יכולים לעלות לתורה, ולא רק זה, כשהם עולים לתורה הם לא צריכים לברך בקול, כן? כי אדם, תלוי באיזה גיל אדם איבד את השמיעה, כן? אם אדם נולד חרש מלידה, לא, הוא לא יכול להוציא שום צליל בעל משמעות, וככל שאיבוד השמיעה היה בגיל יותר מבוגר, הדיבור שלו יותר מובן. הבחור הזה איבד את השמיעה בגיל שנתיים או שלוש, ולכן הדיבור שלו מגיע מקוטע. וכאילו, אז אנשים מנחשים מה הוא אומר. אז אני אמרתי לו שהוא לא צריך לברך בקול, אלא הוא יכול לברך בשפת הסימנים. מכיוון שבמילא אנחנו בעצם מבינים, אנחנו יודעים שהוא מברך, ואנחנו נענה אמן. וזה היה פשוט מדהים, באותה שבת ראשונה שהוא היה תורה, והוא ברך בשפת הסימנים, זה היה פשוט התרגשות שאפשר היה להאמין. כאילו הוא חיבק אותי ונשק אותי אחר כך, ופשוט בן אדם חדש. זה פשוט, הוא הרגיש שהוא שייך, שהוא חלק מהקהילה. וזה בעצם מה שתורה רוצה. ודיברתי איתו על זה גם, עם ג'ילה, מתורגמנית ואחרים, שבעצם המילים האלה, שמע ישראל, שכולם מתרגמים לשמוע, hear or Israel, זה לא, זה הבן, שמע והבן. וכשאדם אומר את הברכה בשפת הסימנים, אלוהים יודע מה הוא אמר, ואין פה שם שמיים לבטלה. אז זה היה, בשבילי דבר, מאוד חשוב שנגיע להלכה הזאת, לא בתור איזה פעלול הלכתי, אלא באמת לפתור לבן אדם בעיה שכואבת לו, וכמה שאולי זה היה נראה לאנשים אחרים שולי, שהוא עכשיו יכול לברך את הברכה בשפת הסימנים, בשבילו זה היה דבר מאוד מאוד משמעותי. ועכשיו הדוגמה הבאה, כי באמת כשהפסיקה מתנהלת בעיקר על ידי גברים, פוסקים גברים, מה גבולות האמפתיה ויכולת האמפתיה שלהם בכלל להבין התמודדויות של נשים בחיי היומיום ההלכתיים? נכון, נכון מאוד, נכון מאוד, אני מסכים איתך 100%. אני חושב שזה בדיוק על זה נאמר,
אל תדין את חברך עד שתגיע למקומו. איך גבר יכול להיות במקום של אישה? אני מדבר על הנושאים האלה, אבל אני מעדיף שיהיו עוד 100 ו-200 ומאות פוסקות שתוכלנה לטפל בנושאים האלה מתוך הבנה של, אבל מישהו צריך כאילו לעודד את המהלך הזה. אני יכול לעבור מהצד ולעודד, ואני יכול גם לנסות לפעול משהו, ואני מקווה שזה עוזר. עוד כל העידוד המרכזי הוא שיגידו שמותר שיהיו פוסקות. ברור שמותר, מאיך איתיתי, כמו שאומרים, שלא תהיינה פוסקות. בוא נגיד לך את ההוכחה הכי פשוטה, שנשים הן פוסקות, כן? באופן מסורתי, לרב בישראל היו שלושה תפקידים. הוא פסק בשלושה נושאים. כשרות, טהרת המשפחה ושבת, נכון? קודם כל, היו הרבה מקרים שאנשים היו באים לבית הרב, הרב היה עסוק ואשתו הייתה פוסקת להם. תעשה ככה, תעשה ככה. אבל יותר מזה, מי פוסק לרב בבית? כשהוא בא הביתה ורוצה לאכול, כן? מי השגיח על הכשרות? אשתו. כשהוא רוצה לדעת אם הדברים נעשו כהלכה בשבת או לא, מי דאג לכך? אשתו. וכשהוא רוצה לדעת אם טהרת המשפחה נועלה כשורה, מי דואג לזה? אשתו. כן? אז בהחלט יש מקום, ויש, לא יש מקום, אין מקום להגיד שאישה לא יכולה לפסוק, כן? אבל נעשה ניסיון במשך השנים, כאילו למחוק את הזכות הזאת של האישה. אז בואי נסכם בנקודה המעניינת הזאת מענייני עגונה, שאני חושב שזה בעיה מאוד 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 כאובה, נכון? ולכאורה אין פתרון. והנה, שתי תשובות מאותו פוסק, הרב שמואל הלוי ווזנר, שנפטר לו מזמן, בשבט הלוי, חלק ג' סימן רש ד', הוא כותב ככה, האמינו כל עדות פסולה בעיגונה, דהו מטעם מפקיעין ורבנן לקידושין מיני. זה חלק מדיון מאוד מאוד ארוך. מה שהוא אומר בעצם, זה, הוא מתלבט, הוא מתחבט, בשאלה הזאת, איך יכול להיות שאנחנו מאמינים לעדות פסולה לגבי עגונה. ועכשיו, מה זה עדות פסולה? זה עד מפי עד, או עדות נסיבתית, או עדות מפי הכתב, או עדות אישה, או עדות של אדם שאינו יהודי. כן? הרי עכשיו אנחנו מדברים על המטרה היא להחליט האם האדם המדובר עדיין חי או לא, ואנחנו מגיעים למסקנה על סמך העדויות שלפנינו שהוא מת. והרב ווזנר שואל, אבל רגע, אם העדויות האלה הן לא קבילות על פי המסורת ההלכתית התורנית, זאת אומרת שמבחינה חוקית הפסק שלנו לא מבוסס, יכול להיות שהבן אדם עדיין בחיים, זה לא שאלה במציאות, שאלה בהלכה, יכול להיות שהוא עדיין חי, ואם כן האישה הזאת היא אשת איש, ואם כן אנחנו מתירים לאשת איש להינשא לאדם אחר, עבירה חמורה ביותר. מה התשובה שלו? יש לנו רשת ביטחון, רשת בטיחות. מהי הרשת הזאת? הפקיענו רבנן לקידושין מיני. על הצד, הוא מצטט את רשי פה, כן? רשי אומר, על הצד שהבעל עדיין בחיים, אנחנו זורקים, כאילו מכניסים פנימה את האלמנט של הפקעת קידושין. הם אף פעם לא היו נשואים. כלומר, גם אם טעינו, לא קרה שום דבר, כי בעצם ביטלנו את נישואיהם למפרע. אתם רואים את זה, אנחנו רואים או אנחנו רואות את זה ואומרים, מה? רגע, אז יש פתרון לעגונה, וזה לא משהו עתיק, זה הרב ווזנר כותב במאה ה-20, למה לא תשתמש בזה? אז הנה, בחלק ד', סימן קוף עין ב', כותב, מביא מקרה מזעזע, שאישה שהתחתנה במחנה פליטים אחרי השואה בזלצבורג, ונולד לבן, והוא לא רצה, ובעלה לא רצה לעשות ברית מילה, ואז אמר לה בפירוש שהוא נשתמד עוד לפני שנים כאשר היה במחנה הממשלה ולא אמר לה כלום. הבעל הוא מגלה לאישה, שניהם פליטי ניצולי שואה, ואפשר להבין למה אותו אדם התנתק לגמרי מהיהדות, אי אפשר להאשים אותו. אבל הוא לא אמר את זה לאשתו, היא שומרת תורה ומצוות, כן? והיא אומרת, עכשיו הוא אומר לה שהוא נשתמד, הוא לא ברור אם הוא נהיה נוצרי או שהוא אתאיסטי, אין לו שום שייכות עם עם ישראל, והיא לא רוצה אותו. והכעת ביקשה אישה ליתן לה היתר להינשא ולנתק אותה מבעלה שרבה במרמה עליה בכל עת. היא רוצה, היא אומרת, האדם הזה רימה אותי, ובניסוח שלה של השאלה, היא מרגישה שהיא בעצם נאנסת, הוא רימה אותה והוא פוגע בה, הוא מחלל אותה.
והנה אתם אומרים, לא, זה הרב ווזנר, נכון? למה לא תגיד, אפקיינו רבנה לקידושין מיני, נכון? הוא אומר, בשום פנים ואופן, הרי על זה מצפים החילונים פורקי עול שבימינו, או בעמנו, שימצא דרך לבטל אישות בלי גט חס ושלום. וכל כולה בנידונים כאלה מחזק המהרסים הדת ונותן חרב בידם, ומכל שכן בחזה שאין מקום להקל כלל. לא מובן, נכון? למה אתה לא משתמש בכלל שאתה עכשיו בעצמך אמרת, של הפקעת קידושין? מה התשובה, לדעתי? התשובה היא, כמו שזהורית אמרה קודם, הפוסק לא נמצא בנעליים של האישה. הוא מסתכל פה על הטקסט ההלכתי. והוא שואל את עצמו, האם יש בעיה או אין בעיה? כשהבעל נעדר, במלחמה, שבוי, אסון התאומי, מה שלא יהיה, כן? הפוסק אומר, יש לי בעיה, אני לא יכול לברר את המציאות. אני לעולם לא יודע אם הבעל הזה בחיים או לא, והבעל לא לפנינו, ולכן אני אנסה לגבות עדויות לא כל כך משכנעות, אבל אני אסמוך, כן, שירה, זה בדיוק מקח טעות, זה הפקעת קידושין, אפשר להגיד את זה גם, אותו רעיון, יש הפקעת קידושין או מקח טעות, אפשר להשתמש באחד מהטריקים האלה, שזה ברור שזה בעצם אתרה של החוזה, אם רוצים, שאלה אם רוצים, והתשובה היא לא רוצים, למה? כמו שאמרתי, כשהבעל נעדר, הפוסק אומר, אני מבין, יש בעיה, אני מזדהה עם הבעיה של האישה, הבעלה נעלם, לא יודעים איפה הוא, בואו נמצא פתרון. כשהבעל נמצא לפנינו, הפוסק אומר, מה הבעיה? הנה הבעל פה, נלחץ עליו טיפה, מקסימום ייקח שנה, שנתיים, 30 שנה, נכון? נגיע לזה, נעשה את זה בצורה הנכונה, למה לנו למצוא פתרונות לא נוחים? הפוסק בהחלט לא נמצא בנעליים של האישה ולא מבין את הסבל הנפשי שהיא עוברת, לא במטרה להינשא, היא רק רוצה לדעת שאותו אדם שהיא לא רוצה אותו בחיים שלה, כן? לא קובל אותה ולא מעגן אותה וקובע לה מה לעשות. אבל זה בדיוק הבעיה של חוסר אמפתיה, של חוסר הבנה של הבעיה של האישה שעומדת לפניו. ודוגמה אחרונה, ואז... כן? אפשר לשאול שאלה? כן, בהחלט, בהחלט. בקשר לטקסט הזה, אני לא, מה שבולט לי פה ומוזר זה העניין של החילונים שנכנס פה. כן. כאילו הוא לוקח את זה כדי להביא איזו הצהרה פוליטית. נכון. שמה לדעת, טיעון לגמרי לא ענייני. ממש לא, ממש, את צודקת 100%. לא, לא ברור, זה, את יודעת, זה, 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 כמו שאומרים באנגלית, הפליפ סייד, זה הצד השני של המטבע של אין פוצה פה ומצפצף, כן? אפשר לתת לעברים לקרוא בתורה כי אף אחד לא מתנגד, אבל אי אפשר לתת לשחרר את העגונה על ידי הפקעת קידושין, כי החילונים יגידו, או, אתם רואים, זה עובד. מה אכפת לך? החילונים מתגרשים? החילונים עגונים? לא, האישה הזאת עגונה, תטפל בה. וחוץ מזה שהטענה הזאת בכלל לא נכונה, כן? כי ברגע שהפוסק, ברגע שהפוסקים משתמשים בכלי הזה של הפקעת קידושין, פעם, פעמיים, אולי שלוש, זהו, הבעלים יותר לא היה להם את הנשק הזה לנפנף, לנופף מעל ראשי האנשים של, של עגונה. אבל זה מגיע מבעיה, יש הבעיה בכלל רצינית, שיש עוד הרבה מקרים, יש פסק בתיקי הרבנות הראשית, מקרה מזעזע שאישה מבקשת להתגרש. לא עיגון. היא מבקשת שהבית דין יעזור להתגרש, ומנסים להחזיר אותה לבעלה שוב ושוב ושוב, עד שהגיעו למצב שהוא ירה בה. ואז הם אומרים, עכשיו שהוא שלף אקדח וירה בה, יש מספיק בסיס לעזור לה להתגרש. טוב שהיא עוד בחיים. וזה דרך אגב קורה גם במשפט האזרחי בארצות הברית, היו הרבה מקרים של נשים שביקשו צו מניעה וצו הרחקה ונרצחו על ידי הבעלים שלהם. שוב אותה בעיה של חוסר הבנה של הקורבן או של האדם שנמצא בצרה. ואני אסכם הנה בדוגמה אחרונה. על פי הלכה, שהיא הלכה בעייתית בפני עצמה, מותר לחלל את השבת להציל חיים של יהודי. אבל אם זה להציל חיים של אינו יהודי, עושים את זה רק משום דרכי שלום, כן? והסיבה לכך היא שכשחזל קבעו את ההלכה הזאת שמותר לחלל שבת, זה היה חידוש, כי לפני כן לא חיללו שבת, אפילו בשביל יהודי. והם היו מוקפים בסונאים, אז להגיד שאפילו גוי מותר להציל בשבת זה היה מוגזם.
אז אמרו משום דרכי שלום. לצערנו זה נשאר עד היום, עדיין אנשים חושבים שזה מותר רק משום דרכי שלום, וזה בעיה רצינית, כי כאילו אנחנו קובעים מחיר על חיי אדם, חיי אדם יהודי יותר חשובים מחיי גוי. אוקיי, אבל fast forward, כמו שאומרים, עוברים קדימה, במאה ה-19 ובמאה ה-20 החפץ חיים כותב את המשנה ברורה, והוא מסכם את הפוסקים שלפניו, והוא אומר ככה, מותר לטפל ביהודי בשבת, להציל את חייו, וכל מה שצריך לעשות. אבל אם מטפלים בגוי, מותר רק לעבור על איסורים דרבנן, ולא על איסורים דאורייתא. כן? כי זה מין יותר דחוק כזה. זאת אומרת, הרופא יכול להגיד לו איזה תרופה לקחת, אבל אסור לו לכתוב. כן? או אסור לו להזריק, כי זה הוא פוצע, הוא עושה חבורה וכו' וכו'. זה מה שהמשנה ברורה אומר, והוא אדם בעל סמכות שכיבדו אותו. מה היה התכלס בשטח? כן? כמו שחגית אמרה קודם, נכון, לגבי האדם בשטח, נכון, המציאות, מה קורה בשטח? תראו מה החפץ חיים כותב במשנה ברורה, סימן שין למד עוד חד, ודע דהרופאים בזמננו אפילו היותר כשרים אינם נזרים בזה כלל. דמעשים בכל שבת שנושאים כמה פרסאות לרפות עובדי כוכבים וכותבים ושוחקים סממנים בעצמן ואין להם על מה שיסמוכו. אומר הרופאים הכשרים, הוא קורא להם אחרי זה מחללי שבת, אומר הרופאים הכשרים לא שומעים לנו. הם מטפלים בגויים וביהודים אותו דבר, שומו שמיים. כן? מה קורה פה? הרופאים הם הפוסקים. הרופא בשטח שלמד רפואה, שמטפל בחולים, והוא אדם כשר, הוא נמצא מול חולה, הוא אומר לעצמו, אני מאוד מצטער, אני לא יכול לעשות את הסוויץ' הזה, ולהגיד, זה לא יהודי, אני לא אטפל בו באותה צורה. כן? מסקנה, שאם רוצים לכתוב הלכות רפואה בשבת, לא מספיק שיהיה רב אחד שמכיר הלכות רפואה, ולא מספיק שיש רופא אחד שבקי בהלכות, אלא צריך לדבר עם כל הרופאים, דתיים ולא דתיים, יהודים ולא יהודים, ולשאול אותם מה עושים במקרה כזה, וכך בכל תחום ותחום. צריך לדבר עם האנשים בעצמם, שנמצאים מהצד השני של המתרס, והם אלה שנפגעים או שדורשים שינוי בהלכה. אולי יש דברים שלא חייבים לפסוק לגביהם הלכה. 100%, 100%. גם זה נכון, זה יש דברים שלא צריך לפסוק לגביהם הלכה. שנייה, אני אגלוש אולי רגע, אני אראה לכם. יש ספר שלא תרגמו אותו עדיין, אולי תרגמו אותו לעברית, אני לא יודע, אבל הוא ממש ממש נוגע בנקודה הזאת, ואני אקרא לכם רק קטע מזה, שזה בדיוק מה שאת אומרת, אוסנת, שלא צריך, לא צריך לפסוק בכל דבר ודבר. יש גמישות הלכתית, כי יש מקרים שמשתנים, זה הקובץ השני ששלחתי לכם, שנקרא We Make the Rules, אנחנו קובעים את החוקים, כן? זה מדבר על הנושא הזה, שבעצם ההלכה צריכה לבוא מהעם, וההלכה צריכה להיקבע, אי אפשר לקבוע הלכה במסמרות. בעצם עוד דבר עוד תחום שקשור לזה, זה התחום של הבינה המלאכותית, כן? תובנה מלאכותית שעדיין נלחמים ומנסים, אפילו עם השיטות החדשות של מה שנקרא רשתות עמוקות, Neural Networks וכל זה, זה עדיין לא עובד, כי לבני אדם יש דרך חשיבה שהיא לא יכולה להיקלה בתוך מוסכמות. בעצם אנחנו ניגשים לפתרון של בעיה, יש פתרון אחד שהוא הקלאסי, אבל יש לנו 4-5 דרכים עקיפות להגיע אליו. ולכן שלצפות שישב רב או פוסק או שופט או מחוקק, ויכתוב את כל הדברים מראש, ויגיד לנו זה מה שצריך לעשות, זה בלתי אפשרי. אז רגע, מה שקורה פה, הסיפור הזה, זה ספר של שלום אוסלנדר, שגדל במונסי במשפחה חרדית, ואחרי זה יצא, כמו שאומרים, off the דרך. והוא כותב פה על אדם שגילה, על פי הקבלה, הוא הצליח ליצור גולם, כן? אדם גר עם אשתו בבית, רווק מזדקן, הוא גר עם אמו בבית,
והוא מזליח ליצור גולם, והגולם הזה עושה בשבילו את כל עבודות הבית, כן? ולאט לאט הגולם יוצר ספר חוקים, כן? אם אני מבקש בירה, זה בירה כזאת, וזה נקרא ספר החוקים של אפשטיין. סיפור מאוד מבדע. עכשיו, אחרי כמה זמן, אפשטיין הזה מקבל תיאבון, אומר, מה, אם גולם אחד עובד כל כך יפה, בוא נעשה עוד גולם. ואז הוא יוצר עוד גולם, עכשיו יש לו שני גלמים בבית. אבל, להוותו, כמו שאומרים, פתאום הכל נעצר, הכביסה מצטברת, לא משקים את הצמחים, הזבל מצטבר, הוא לא מבין מה קורה. הוא יורד למרתף, לחדר כביסה, לראות מה קורה, והוא רואה ששני הגלמים מתווכחים אחד עם השני. כן? שאני מדרגם סימולטנית, אז אולי לא, כן? אז הוא רואה יש שם ערימה של כביסה, של כבשים, כן? והם לא, הם עומדים ומתווכחים. אחד אומר, אפשטיין אמר בפירוש להפריד צבעונים ולבנים. השני אומר, אני לא חולק עליך, אבל אני חולק עליך, אתה מפרש את המילה צבעוני. כן? אתה גורס שכל כמות של צבע פירושה צבע, ואני אומר שצריך להיות כמות משמעותית של צבע. ואז הגולם הראשון אומר, אבל מה זה כמות משמעותית של צבע? אז הגולם השני לוקח את מחברת 4 עמוד 42 של חוקי אפשטיין, שמדברת על הוצאת הזבל, ושם כתוב שהזבל מלא בצורה משמעותית, פירושו שאי אפשר לסגור את המכסה. כן? ולכן לפי גולם 2, משמעותי פירושו רוב או כמעט הכל, לעומת זאת שהגולם הראשון אומר שלזבל יש סטטוס שונה משל כביסה, כי זה תלוי ביום בשבוע שבו מוצאים את הזבל החוצה, שזה מקורה בארצות הברית. זה ממש, אני רוצה צריך לתרגם את הסיפור הזה לעברית, אם הוא לא תורגם, כי זה בדיוק, בדיוק הבעיה, זה סרקזם מאוד מאוד חריף, אבל זה בדיוק הבעיה שאנחנו נתקעים בה, במישור הפסיקתי. מנסים לדמות דבר לדבר, במישור האבסטרקטי, ונתקעים לעבד, הוא הגזים, כן? כמו שני גלמים, בעצם, שלא, אבל בואו ניתן לו את הפרשנות היותר עמוקה. גולם, על פי חז"ל, זה אדם שלא יכול להוציא את הדבר מן הכוח אל הפועל, חומר גלם. אנחנו נתקעים בשלב הזה של הכוח ואין פועל. תפקיד של פוסק ותפקיד של מורות ההלכה והמורה ההלכה הוא להיות אקטיבי, לפעול. אין דבר כזה, או מסתבר ככה, מסתבר ככה, אני לא יודע מה לעשות. אם אתה לא מוצא פתרון, אם את לא מוצאת פתרון לבעיה הזה, אז אם לא עשינו כלום. אז זה המטרה של המאמר הזה, זה לא רק, כאילו, כמו שאמרתי, גם פה, לא אבסטרקטי, הוא לא רק להלכה, הוא גם למעשה, ואני מקווה שבעזרת השם נוכל ליישם אותו. אני מקווה שנמשיך ללמוד עוד הלאה, בעזרת השם.